İsrail'in yaptığı bir soykırımdır. Ve bu soykırımı ilk defa bugün yapmıyor. על רקע הדיווחים על עשרות ההרוגים ואלפי הפצועים באירועים בגבול רצועת עזה, היה ברור שזה רק עניין של זמן עד שנשיא טורקיה ארדואן התבטא. בציוץ חריף במיוחד בחשבון הטוויטר שלו, כתב ארדואן כי נתניהו הוא ראש מדינת אפרטייד שכבשה אנשים חסרי ישע. יש לנתניהו דם של פלסטינים על הידיים והוא אינו יכול להסתיר את פשעיו. תקרא את עשרת הדיברות. ישראל בר טרור דבלתית. ובר טרור דבלתי אולרקת şu anda attığı adımlarla bunu ispatlamaktadır. אבל הפעם ארדואן וטורקיה לא הסתפקו במילים בלבד. The Turkish government announced a whole raft of measures really in response to what took place yesterday in Jerusalem and in Gaza. השגריר הטורקי בתל אביב הוחזר להתייעצויות, ולעיתה נאה השגריר הישראלי באנקרה הוצא לחזור להתעברר בתל אביב, כן אותו שגריר שהגיע לפני פחות משנתיים במסגרת הסכם הפיוס החגיגי בין המדינות. This is a normal reaction and it should be taken. By Turkish state, and I just want to remind them what the Israeli state is, a terrorism, and it is a massacre, it is a holocaust to the Palestinian people. השאלה הגדולה כעת, האם מדובר בצד הענישה האחרון מצידו של ארדואן? ברעיון מיוחד לחדשות הערב, אומר לנו יועצו של הנשיא ארדואן, יאסין אקטאי, כי בטורקיה משאירים את כל האפשרויות פתוחות. Do you think there's a chance that Erdogan might decide to close the embassy in Israel? We will do whatever needs. Do you think the Israeli ambassador will return someday, or is it gone for good? This is now not to think about the return. Now we are, it is the time to put it stand. התגובה הישראלית לא אחרה לבוא. ראש הממשלה נתניהו הגיב בחריפות על דבריו של הנשיא הטורקי, בצייץ כי ארדואן הוא אחד התומכים הגדולים של חמאס, ומכאן אין ספק שהוא מבין היטב בטרור ובטבח. אני מציע לו לא להטיף לנו מוסר. There are some countries that want to stabilize the region, and we welcome that. Others like to create headlines, and we regret that. אמריקה! קורדיסטן! אבל לא רק ישראל על הכוונת של ארדואן. גם השגריר מארצות הברית נקרא לאנקרה הבירה על רקע חנוכת השגרירות האמריקנית בירושלים. האווירה האנטי-ישראלית-אמריקנית בטורקיה יורדת גם אל השטח. בפרלמנט הטורקי חילקו היום מדבקות מאותרות בדגלי טורקיה ופלסטין. ואיסטנבול התמלה אמש באלפי מפגינים שקראו קריאות נגד האויבת הישנה וגם החדשה של טורקיה. אמא אורדקי אינסנדר סרף קנדה מועמוסטרנו קוריולר דיה, קנדה אבלנו קוריולר דיה. אירועי היממה האחרונה הם עוד יום בנדנדת היחסים בין טורקיה לישראל שמלווה אותנו בעשורים האחרונים. לא שארדואן צריך סיבות לתקוף את ישראל, אבל רגע לפני הבחירות בטורקיה בחודש הבא צריך לצפות שהמתקפות יוחפו. אמנם הדיפלומטים דיברו אחרי פתרון משבר המאבי מרמרה על פיוס ויחסים, אבל כך נראה בשטח התמונה אחרת לגמרי.